תופסת. כדור שאנחנו הכנו מבדים. הרסום הייתי לא תחת כזה הרסום של תרנגול. מגיש אותו כמו קלה. איש ואישה, משפחה, ילדים, יולדת, כדורגל. כדורגל. איי, אהבתי כדורגל. היינו משחקים קלאס. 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 ואחר כך שחקים בקלאס. הייתי משחקת באבנים. חמש אבנים. שבע אבנים. שחקנו חמש אבנים. היינו משחקים שבע אבנים. הייתי משחקת עם חמש אבנים. עם שמונה אבנים. בוערות. זה הצועה של העיזים. היינו חופרים בור ומשחקים כמו שעושים בג'ולו. ומי שמכניס יותר לבור, אז הוא המנצח. שוטרים וגנבים. ומחניים. דודז. וגם סכין תוקע. ארצות וימים. ראיתי את הבנות משחקות. אבל לי לא היה זמן. איפה אני שומרת על הכבשים בפרות? ועזים. והילדים הקטנים שיש לי, אמא שלי. לא היה לי זמן. הייתי הולכת עם אחותי מרביצה לי, הלכתי עם הדוד שלי, אין לי איפה ללכת. הלכתי עם אחת ערבייה, ישבתי איתה. ולא ידעתי מה זה משחקים, לא ידעתי כלום. כשהיינו בשבת או בחגים, לנו לא סוגרים את הדלתות. הורים יושנים, ואנחנו נשחק מתי שאנחנו רוצים נכנסים, הבית פתוח. היינו אוכלים תמרים, לוקחים את החרסנים, מנקים אותם. ובונים אותם כמו שבונים עכשיו את הלגו. הייתה שם חורשת אקליפטוסים, ובאמצע החורשה הייתה קרחת. היינו ככה רואים זוגות מתבודדים וזה, אז היינו רצים ככה מאחורי השיחים ומציצים. כל מיני משחקים, המון המון משחקים משחקים איתם.